שלום לכולם, אנחנו נמצאים בפרק חשיבה כמותית שני, מועד קיץ 2019, שאלה מספר 7. ולפנינו שאלה כללית. אז בואו נראה. ריקי כתבה בשורה את כל המספרים הדו-ספרתיים. אז הנה, 10, 11 וכן הלאה. ואז בשורה מתחת היא כתבה את סכום הספרות. 1 ועוד 0 זה 1, 1 ועוד 1 זה 2 וכן הלאה. מה שהיא עשתה בשלב הבא היה להקיף את כל המספרים בשורה השנייה שמתחלקים ב-4. ושואלים אותנו מה המספר הכי גדול שהיא הקיפה. אז נעצור ונחשוב. בשורה השנייה יש לי מספרים, בעצם השורה השנייה מייצגת את סכום הספרות. הסכום הספרות הכי גדול יהיה בעצם, המספר 99 הוא הדו ספרתי הכי גדול. ולכן המספר, סכום הספרות שלו, שזה 18, זה המספר הכי הכי גדול שיש בשורה 2. האם זה מתחלק ב-4? התשובה היא לא. אז אחריו, מה המספר הכי גדול שמתחלק ב-4? 16 כמובן. ולכן תשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה. 24 לא יכול להופיע בשורה 2. כי הכי גדול זה 18, שזה 99. 20, כנל. הכי גדול זה 18. 12 אכן יכול להופיע ולהיות מוקף, אבל הוא לא הכי גדול, כי 16 זה הכי גדול. שיהיה לכם המון בהצלחה.